בוקר טוב, או יותר נכון צהריים טובים. אני באוקלנד, הלכתי לחקור קצת את הסביבה. הגעתי לחוף שנקרא וייטקאו ביץ'. יש פה ירידה ארוכה ותלויה למטה לחוף. כל פה הרים. יש פה מין נהר כזה עם חלוקי נחל. לא יודעת איך לקרוא לדבר הזה. יש פה גן גדול. יש שם בתים למעלה. אנשים אשכרה גרים שם. ואני ממשיכה לצעוד. רגע. הגעתי משם. שם נמצא האוטו. ואני צועדת עם עצמי. אני רואה את החוף באופק. יפה פה וירוק פה. לא רואים כל כך בטלפון בצילום את הצבעים, אבל ירוק פה בטירוף. יש ציפורים מצייצים. אני צועדת לי, כמובן עם הכפכפים. חייבת לנעול כפכפים. נכון, אני גם נעליים סגורות. וואו, זה מהמם. פשוט מהמם. חבל שממש קר ואי אפשר לשחות. אבל anyway, אני אכניס קצת רגליים למים. נראה לי שם אנשים מתחבאים בשיחים. בטח מעשנים סמים או משהו. יש לה בהליכה ארוכה. אתם רואים? השביל הולך ומתפתל. יש פה עצים. יפים. יש פה ציפורים מיוחדות. שומעת את הציוצים שלהם. תראו את השמיים. יש פה כלב. I have a dog just like this. Oh, do you? Yeah. It's interesting. She's been on the beach, So so pretty. she's got grubby feet. Hello. Hi. ראיתי תנונה עכשיו. ראיתי נונה לבן. איזה חמוד. טוב, זאת הירידה. יש פה שני שבילים. שביל אחד לשם. שביל לפה, הוא הולך למטה, אז זה בטוח ירידה לחוף. הכלב באמת לכלך אותי. Oh my god, it's so pretty. אני מתה על החופים האלו, ועל המזג האוויר הקריר הזה. פשוט מהמם. רטוף פה, למה? ירד פה גשם? יש מצב שבא גל גדול והרטיב פה את המקום? אני לא יודעת. זה מהמים האלה שזורמים מלמטה. מעניין. תראו כמה ירוק. וואו, זה פשוט מושלם. וואו. אני מאוהבת בניו זילנד. טוב, זאת לא הייתה הליכה כל כך ארוכה, 3 דקות, 4 דקות והגעתי לפה. 5 דקות. כי התחלתי לרדת עוד לפני שהתחלתי לצלם. יש פה מדרגות לאנשהו. מעניין, תכף נבדוק מה זה. לא, זה כל כך יפה, זה לא שהמים כתומים, זה פשוט לא יודעת מה שיש מלמטה, הוא בצבע כתום. כל כך מהמם. תראו איזה זוהר זה. וואו. פשוט מושלם. אני צריכה להביא איתי ונדיס ולשבת פה ולאכול. טוב, עכשיו אני אעשה לכם קלוז-אפים על כל מיני מקומות. הגעתי לחוף. יש פה ירידה. זה לא בדיוק חוף כמו בישראל, אבל זה... אנשים באים לפה לשחות.
הנה שם במרחק יש אנשים, הם דגים, אני רואה חכה מפה. פשוט הליכה על אבנים כאלו. אוי, זה צדופות, מגניב. עוד פעם, המעיין הזה. מים מטונפים קצת. יש חפים בשמיים. איך קצת אחורה שתראו את זה. יש שם אי כזה, למעלה. רואים את הקרן שמש שמאירה עליו? וזהו בעיר כזה, באמצע. כל כך שקט פה, אין פה אנשים שזה מהמם. זה לא מקום עמוס. בוא נעשה את הקרבים קצת. איך עושים את הקרב בדבר הזה? תראו את השמיים. פשוט מהמם. אין שמיים כאלו בארץ. כאילו, ברור שיש את אותם שמיים, אבל בארץ אין שמיים כאלו. טוב, בוא נלך קצת, בוא נרד למטה. האזור הזה נראה לי מעניין נורא. Just jump here. I'm gonna walk all by myself. עכשיו קופץ עליי איזה איש מערות כזה מהשיחים. הכי מפחיד בעולם. אבל אני לא מפחדת. יותר בטוח מבארץ. יש פה רעשים מוזרים. יש פה אייניקן. אבן ירוקה. כמו פרווה. מה זה הרעש הזה? יש פה רעש מוזר. כמו של חיה כזאת שהיא פצועה. זה ציפורים למעלה. שונאתי יתושים. וופס. זה עורבים. בוא ניתן את המים. המים לא מלוחים. לא מעניין. חשבתי שהמים יהיו מלוחים. כאילו זה אוקיינוס. איך המים לא מלוחים? וואו, איזה אזור מהמם. רואים את כל האבנים האלו? זה כזה יפה. תראו את העץ. אין, הכל מיוחד פה. כאילו בארץ בטוח יש צמחייה כזאת, אבל לא ככה. לא כזאת ירוקה. אני נהנית. אפילו שאני לבד, טוב לי. אני נהנית, ואפילו שאני לבד, טוב לי. כן, שאני לבד אני נהנית קצת מטורפת. טוב, אני רוצה לעשות תקריב לאי הזה, ואני... לבוא לפה יותר מוקדם, היה שמש, יכולתי להשתזף קצת. אולי בצדדים עושים את זה? לא, לא בצדדים.
הצדדים. טוב, אני הולכת ליהנות קצת, אני תכף אחזור אליכם, בסדר? הולכת לשבת קצת וליהנות מהשקט. Enjoy the silence. יאללה ביי.